אז אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שמעשה המצוות, עזוב את הגוף, הנשמה שלך, הנשמה בנויה בדיוק כמו הגוף, כביכול רמח איברים שסגדים מוכנים כנגד, שהם מקבלים את השלמות שלהם דרך מעשה המצוות. אז אדם שעושה מצווה, צריך לעשות אותה בשלמות. ומה אחד הדברים הכי שלמים במצווה? זה השמחה שבמעשה המצווה. שאדם יהיה שמח במעשה המצווה. שאדם יכיר בשווי ובערך של המצווה שהוא עושה. אתה לא יודע להעריך. בואי לבן אדם, הלכת בוקר בית כנסת, יש יהודים מסכנים, מסכנים אני קורא להם. הם לא ישמים, הוא מסכן, אתה זכית, הוא לא זכה. יהודי מסכן שבבוקר קם ואין לו מודה אני. אין לו נטילת ידיים ואין לו אשר יצא ואין לו אלוקי נשמה שנתת בי. אין לו ברכות השחר, זוקף כפופים עתיר אסורים ושלא עשה אני גוי, הוא לא מכיר במיוחדות ביהודי שבו. אין לו תפילת 18, אין לו תפילין, אין לו תלית, אין לו קריאת שמה פעמיים באהבה, מסכן, הוא לא מכיר, אין לו תפילת מנחה, אין לו ברכת המזון, אין לו מים אחרונים ולא מים ראשונים. אבל האדם הזה מסכן, אתה זכית. למה אתה חושב שזה מובן מאליו? למה רבותיי אדם חושב שזה מובן מאליו שאתה נבחרת להיות מאותם שומרי הסף, שומרי המלך, שומרי מצוותיו, לאוהבי ולשומרי מצוותיי? למה אתה חושב שזה כזה פשוט? תשמח שאתה שמח במעשה המצוות ואתה מבין, מנסה לפחות להשתדל להבין מה הערכה של מצווה. מסתכל בגדולת הבורא יתברך, בגדולת הנשמה שלך. הלו בן אדם, אתה קיבלת נשמה גדולה שהיא חלק אלוקה ממעל. תאר לעצמך שאתה כל כך גדול, עד כדי כך שאפילו מלאכי השרת לא מגיעים לגודל שלך. מלאכי שרת, אדם גדול מלמלאכים. אתה מבין מה זה?